משהו לידך. מה זאת אומרת? מה חסר לך? קווין רובין פה בצד. ומת קווין שככה משחק לנו בדרמות נוער יומיות. אתה ממש קיבלת תפקיד של שחקן רציני בסדרה רצינית. טוב שגם קווין עוד עתיד לו, עתיד מזהיר גם בעולם של המבוגרים. ויש מצב שתיפרדו. תראי, תמיד, את יודעת, כל דבר בעולם, את יודעת, יש לו התחלה ויש לו סוף. קווין, מה? תן לי לעשות פתיח, יודע איך זה עובד, הדלקת את המיקרופון, יועד. מה נראה לך? תמיד למה אני לא מפטר אותו ואני צריך לפטר אותך. כאן אתה ממש קצת יוצא מהמשבצת הזאת, כי זה דמות פתאום רצינית. אני כן עדיין מצחיק פה, זה כן עדיין דמות מצחיקה, זה דמות צבעונית, דמות כזאת שהיא מקמבנת את כולם, זה טפירו, הוא מדבר ככה, הוא נשמע כזה ככה, לסרי, בוא רגע, נשמה שלי. יאל ויוסיאל, אתם הזוג שהגיע במקום הראשון! עכשיו, כאילו אתה ממש מיליונר כאן על הסט, איך זה מרגיש? קודם כל זה מרגיש טוב, מריחים. הוא בא היום עם כזה נעליים של גוצ'י, כזה עשה כזה בלינג בלינג. בוסם מיוחד, אמרתי לו, מה זה אומר לי? מדובאי. אמרתי לו, באמת? מה היית? מה לא קפצתי, קניתי וחזרתי. מטוס פרטי. ברור, מה? רק פרטי, ברור, רק פרטי. לא, גם קורונה, הוא לא יכול אחרי זה להיות בבידודים וכאלה וזה. ציפית שהסדרה תעשה כל כך הרבה רעש? לא, לא ידענו, לא ציפינו לכלום, מאוד פחדתי. כספי, הדמות שלי כמה שהיא מעוררת גם כעס ואנטגוניזם, היא עוררה המון אמפתיה בסוף, ואנשים שאמרו, רוצים לתת לו כפה בהתחלה, בסוף רוצים לתת לו חיבוק. ועוד משהו שאני אוסיף על זה, גם כשאתה נחטט בפצע של מישהו אחר, אתה צריך להיות מספיק חשוף בשביל לחשוף גם את הפצע האישי שלך, ובגלל זה גם לי חשוב להתראיין על הסיפור האישי שלי, בשביל שאנשים לא ירגישו של מי זה הזר הזה שבא לחטט לנו בכאב, אלא הנה גם לי יש כאב. אני רוצה שתשמעו אותו, ואז גם יהיה יותר נוח לדבר על הכאב של אחרים. מה הכאב שלך? במשפחה שלי יש נושא של מתמודדי נפש במשפחה שלי, ויש קווי השקה מאוד ברורים לפוסט-טראומטים שפגשתי, וזה דווקא הנגיש לי, זה נתן לי איזושהי שפה לדבר איתם. כשאנחנו פרסמנו ככה פוסט היכרות שלך, והפתענו את כולם בעצם בנוגע לנטייה המינית שלך. פרסמתם הלם, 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 אז אני שמח שעכשיו כולם יודעים, השארנו קו. זה חלק ממני, זה חלק מהזהות שלי, זה לא מפריע לי, זה לא מוסיף לי, זה מי שאני. יש לי בן זוג שאני אוהב מאוד ואני גאה בו. וזהו, והיה לי כיף שהרמתם לי, שנכנסתי לפנתיאון היוקרתי של ישראל בידור. עלו עוקבים? עלו, עלו, כן, עולים. עזר, אל תתערב. מה אל תתערב? זה הכובע שלי. רגע, רגע, רגע. את מי אתם הכי אוהבים בקאסט? את מי ככה... אוהבים בקאסט. את מייצרת פה פילוג, את יודעת. זה התפקיד שלי. אני אתן את הרשות לדניאל, כי הוא חגג יום הולדת. אז הוא יענה ואני לאחר מכן. לבי קראת חצוף. אני אחר קראתי חצוף. לא, מה עשית את זה? תוריד את זה. מבקש סליחה. מבקש סליחה. אני ארוג אותך. מבקש סליחה. מהיר, אני אחבר לך את הסיגריה. קרלי, אני אחבר לך את הסיגריה. נכנסת בפינות שהם... מה המטרה? מה הרצון? מה הרצון? אני מדיח את דניאל. את מי אתה מדיח? אני אדיח את ישראל. אנחנו החילונים. אנחנו הסדום והמורה. השבבניקים החדשים. איך היה ככה לצאת מהארון במשפחה שהיא יחסית מסורתית, דתית? לא הייתה יציאה מהארון במקרה שלי. זה כאילו... זה... אצלי היה לי תהליך קצת אחר עם המשפחה, והמשפחה... מה זה קיבלה? הם לא דיברו איתי במושגים של לקבל, כי זה מי שאתה, ו... אפילו הורים שלי קצת אהבו את זה באיזשהו מקום שיהיה להם עוד חתן בבית, נראה לי. כן, אני חושב שכן, אבא שלי... כן, יש מצב שאבא שלי קצת אהב את זה, נראה לי, באיזשהו מקום. זה רעיון עונה שלישית, להוציא מהארון שבאב. מי מהשבאב זה... מי מהשבאב זה ישראל. איך היה בדובאי? מדהים. הטיסה שלך הייתה כזאת סודית, כאילו אף אחד לא ראה סטוריז מהטיסה, מה קרה שם, למה? אני לא בן אדם שנכנס לחדר מלון ועושה כזה יואו, בואו תראו את החדר מלון, ואם אני אטוס במטוס פרטי אז זה כזה יואו, אני טסתי במטוס... לא. טסת במטוס פרטי? גם אם כן, זה לא, כאילו, לספר את זה, זה לא... אין בזה שום דבר מגניב. יש כרגע משפחות שכאילו אין להם מה לאכול, מפורקים, אז דברים שמנקרים עיניים, כאילו ברור שאת גם מה שראו, נראה, חגיגות וכזה, אבל בגלל זה אני גם לא מתייגת בתי מלון, לא, את כאילו כאלה דברים. אני תמיד מפחדת, אני גם תמיד מפחדת לדבר על זה, יש משהו כאילו לא צנוע בלדבר על זה בעיניי. היית הולכת לפוליטיקה? ארצית? נראה לך? מה פתאום? אה! וואי, אני מנסה לחשוב על איזה חוקים הייתי מעבירה. מה תהיה 2021 ושווארמה בסל התרופות.
מה את חושבת באמת על החיסונים עכשיו? מה, אני חושבת עליהם? שכדאי להתחסן? איך אתם בבית מתכוננים לעוד מערכה? בונה, זה העבודה כאילו הכי, הכי קבועה בארץ ישראל, זה בחירות, כאילו להיות בקלפי. אני מניחה שבבית עכשיו יש המון אקשן באמת לקראת הבחירות, המון מועמדים חדשים, בטוח מציעים לאסף ככה כל מיני משרות. I don't know. אבל מתוח בבית. אחותי, עזבי. אנחנו עושים פה רעיון לפן, לא רעיון פוליטי. את לא תוציא ממני גרגר. הסתבכתי עם זה מספיק. מאז שהוא בתפקיד, אז כאילו נפצר ממך לעלות דברים מסוימים? אתה צריך לכבד. מה נגיד, לא מעלים? לא מעלים אותו, לא יודעת, ישן או בלי חולצה. וזה 90% מהזמן. עיין, האדם שנכנסה כך לזוגיות חדשה, ספרי לנו קצת מה, איך זה לראות אותה במערכת יחסים חדשה? הלכה לך תמונות, כזה בחרה, סיננה. חכי, חכי. קודם כל, זה רק בהתחלה. שנייה, חכו, תנו להם כאילו, תנו להם לנשום. ואז נחליט, נחליט אם מעבירים אותו או לא מעבירים אותו. כי היא טענה בעבר שכאילו בכל השנים היא תמיד בחרה את אותם בני זוג, שהיא כזה צריכה לגדל אותם, ומעניין אותי לדעת אם הפעם באמת זה השתנה, כי אנחנו מחכים לראות אותה בזוגיות טובה. את תצטרכי לשאול אותה ולא אותי. מה דעתך באמת אז על הפרידה שהייתה באמת ככה והסעירה את כולם? הם עשו את זה מתוך רצון אמיתי להיות מאושר במקום יותר טוב, ואני חושבת ש... כל אחד מאיתנו צריך ללמוד מזה, שאם אנחנו נמצא במקום שלא טוב לנו בחיים, אנחנו כנראה צריכים לפעול, ולאו דווקא להישאר ולתת לדברים להיות כמו שהם. אני חברה טובה של ריף, חברה הכי טובה, וגם... ריף שהתנשקה עם ארגי. ריף שחברה... כן, התנשקה עם ארגי. קינאת בה? בריף? על הנשיקה עם ארגי. אני התנשקתי עם אברהם. זה היה באמת, אני צעקתי, זה כזה, כל הצוות הסתכל עליי כזה, אוקיי, ותתנשקו, וזה, ואז כאן, תתבייש לך, תארת אותו, אני מניחה מיד אחרי. מיד הוא פותר, מיד הוא פותר. אנחנו מקבלים המון המון שאלות על זה שאת בעצם גילי מארתור. אני לא גילי מארתור, אני אמא של גילי ואני אמא של ארתור. אני נדין, שזאת הבובה הדמיונית של גילי, אני עושה הרבה דמויות בארתור. אני חייבת שתעשי לי כמה דמויות. מוח הוא כזה רציני. ויש את אמא של ארתור, שזה פשוט הקול שלי. ויש את נדין העדינה. וטומי, עצבני, טומי וטימי החברים של גילי. ענק, אני חייבת לשאול אותך, אם קראת לבת שלך גילי, בגלל גילי הדמות בסדרה. אני בהחלט אוהבת את גילי, ועוד... אולי בתת מודע, את יודעת מה? לא חשבתי על זה. מה קרה בסדר המקרים שקרו? אני הייתי בהיריון עם גילי, תוך כדי הקלטות, כן. מה בארצות הברית? לא ראית אותה הרבה זמן, איך זה הרגיש? התגעגענו מאוד, כמו כל זוג, שמרנו על קשר, וזהו, עכשיו היא חזרה. זה מרגיש שהחברה ככה מפתחת קריירה בחול, ואתה ככה נשארת כאן בזמן הזה? אני גם, יש לי גם קריירה בחול. אני גם עובד על הדברים שלי בחול כל הזמן. תמיד, כל הזמן אנחנו בקשר אחד עם השני. כיף בצילומים, זה בטח הנשיקה עם ריף? לא. לא היה כיף בכלל, או שזה לא היה הכי כיף? זה לא היה עיקר, זה בטוח. זה היה חלק מהסצנה. מי פרטנר יותר טוב? מרגי או נועה? אני אוהבת את שניהם, היה ממש כיף. נועה חברה ממש טובה שלי. ומרגי גם היה לי ממש כיף. ונהננו מאוד על הסט ביחד, וזה. אפשר להתנשק אחד עם השני, ככה על הסט. תשמעי, 40 מעלות חום, חום, כן, חום. אבל בטוח היה מביך, בכל זאת, הוא הבן זוג של החברה הכי טובה שלך. אפילו לא חשבנו את זה, בגלל שזה כל כך לא בקטע הזה, וזה נטו עבודה, זה אפילו לא מצחיק בכלל. מה נועה אמרה לך על זה? לא דיברנו על זה אפילו. זה לא היה ככה, לא יודעת, מביך, היא מספרת לך עליו בתור חברה טובה, סיפורים, כאילו הרגשת איזה יתרון שאת באה למצב הזה? זה ממש לא באמת, אני חייבת שנייה לשים את הדברים על השולחן, אין לי שום קשר לזה. זה דמות, וגם הוא בדמות, ושיחקנו ביחד, גם לי יש בן זוג, הכל בסדר. איך הוא הגיב לזה? הוא ממש קול.
לא מתרגש. PPS או כפולה? במה היית בוחרת? נשמי, כפולה עשינו 5 עונות. זה כמו בית בשבילי, וזה היה מטורף בעיניי, והייתי מגיעה לשם בחיוכים. בקיצור, כפולה. לא, גם PPS, בואי. היה לנו גם פה מדהים. לא צריך לבחור.